בזמן שהעולם מרותק למשחקי המונדיאל, יצאנו לראות איך הפלסטינים צופים בכדורגל בימים אלו. אז הנה חלק מהתשובה. ברזיל זה הדבר היחידי, מסתבר, שחוצה את חומת ההפרדה. ירושלים בצד השני, בית לחם בפנים, ובין כל הציורים הללו על קירות ההפרדה, הצבע הבולט הוא הירוק. לא זה של החמאס, אלא של ברזיל. אקיד ברזיל, אולה. אקיד. وين تونس وين السعوديه وين تونس خلص والله السعوديه ما جابوا وايران ايران كمان خلص والله والله بكل بيت كافيه بكل مكان عبوده كולם مخوفنين على العروس المحلي שמشدر את המונדיאל וזה האיש האחראי לזה, נאסר לחם, עיתונאי פלסטיני, שמחזיק את כל רשת התקשורת המקומית בשטחים. אצלנו צריך לשלם 400 שקל לראות מונדיאל. מה עושים הפלסטינים? הפלסטינים, אני... פתרת את הבעיה, אני... כן, אני פתרתי את הבעיה בצורה אחרת. אני שילמתי 400 שקל, ולקחתי את השידור, ונתנתי לו לאנשים בחינם. אני לא מתבייש בזה, אני גאה בזה. אני עומד ואומר להם את כולם, אני לקחתי את זה ונתנתי את זה בחינם לאנשים, ויעשו מה שהם רוצים. אין צדק בעולם. אין צדק, יש כדורגל. וואחד, עבד עזיז הווה. והנה, מכאן זה משודר, משני החדרים הקטנים הללו. זה האולפן, פרשנויות וניתוחים כמו אצל כולם, המנחה כמעט מאחר בגלל המחסום, לא רק שהשידור בחינם, יש בו גם פרסים. אתמול היה מנצח מרפיח, לא קיבל מזכורת מארבע חודשים. היינו, يعني כמעט בכינו בגלל שהוא, היינו ירב, يعني, תנו, היינו מבסוטים מאוד. אמנם באנו בגלל המונדיאל לבית לחם, אבל מצאנו בה מהפכת תקשורת אמיתית. 20 תחנות, יש לי 20 תחנות, 10 הרדיו ו10 הטלוויזיה. אני מכסה 2.5 מיליון פלסטינים. נאסר מייצג דור שכבר לא פוחד מהצנזורה של הרשות הפלסטינית, משתמש באינטרנט, ובסוכנות הידיעות שלו מען, הוא לא עושה חשבון לאף אחד. זה מצב חדש בחברה הפלסטינית, כי אתה חייב להיות או אשף, או נגד אשף, או חמאס, או פתח. זה חדש להיות פרופשנליטי. לא פחדת להגיד שהרשות מושחתת? לא. למה אתה לא מושחתת? אבל יש, אתה יודע, יש מלא כלי נשק פה בחוץ. וגם יש לנו נשק. לא, יש הרבה כלי נשק פה בחוץ. זה הכי חזק עכשיו. תראה, פעם היינו בתקופה, זה קל לדבר, קשה ללחם. אני אומר עכשיו, ואמרת את זה בכל רם, זה קל ללחם, קל לראות, זה קשה לחשוב. עכשיו אני עובד בקשה. אני לא עובד בקל. זה הכי קל לקנות M16 ולהתחיל לראות. זה הכי קשה להתחיל לחשוב. האתר שלו מתורגם גם לעברית, ונאסר הוא מעסיק ערבי של פועלים יהודים. יש לי כתב בכנסת, יש לי בית נחליות, יש לי ארבע יהודים עובדים אותנו. מבחינת מיליוני ערבים במזרח התיכון, נאסר הוא הפרשן הבלעדי לעניינים ישראלים. את השידורים שלנו הוא מעביר לפלסטינים בתרגום סימולטני, מהפכה של ממש, במסך הערבי. ב-30 שנה היינו לוקחים מה שכותב אורי אבינרי ומה שכותב את עמיר ההס, מה שמתוק לנו. אנחנו רוצים לשמוע משהו מתוק, בסדר? כותבים שהכיפוש בנזונה, לא, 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 לא. עכשיו אני מדבר בצורה אחרת. תראה, אני חשוב לי מה קורה פה. אני חושב לי איך מקימים מדינה. ישראלים חושבים שהם באירופה. תאמין לי, לא אירופה. כן, זה באמת לא נראה כמו אירופה, בטח לא כאן, במחנה הפליטים דהיישה. יש לנו תכנון לבריכת שיחה, שחייה, וגם יש כדורגל, כדורסל, טנס, ויש פיטנס קלאב לנשים. חכינו לאשף 40 שנה, ולערבים 55 שנה, לא עשו כלום. מה שבטוח שהחינוך לכדורגל כאן, כמו באירופה, מתחיל מגיל קטן. אני הקפטן. سمونا الكابتن بوحسن رونالدينيو رونالدينيو وهنية مين؟ شو أهم شيء فوتبول أو سياسة؟ فوتبول أحسن والله بنوت؟ كدو ويجل؟ قامت زي هلا بعدين في إلكو سربرايز اليوم في سربرايز بعد التدريب نروح نحضر مباراة إسبانيا ننزل على الفلسطينيين منعشك
للرياضه منعش حق الفوتبول. لو حتى شو بده جوز نسرق ساتلايت ونحطه عشان نحضر يعني. ناصر اللحام بكل احترام لهيك محلل يعني، ناصر جريء وناصر شاطر، وناصر ناصر من اكفأ ناس تطلعوا على المحطات المحليه. هني لو تسلحتي بقيل شي اللي لو تسلحنه، لو تسلحنه بملحمه، لو تسلحنه بشلوم تامين لتزفيكا اتا بقيل شي لي. أنا لو تسلحت لهروجت خاب اتا لو تسلحتها لمحوكتي ما با سيدر افال تسلحنه لشنوت، اتسلحنا لخشوف عود بام، اتسلحنا لخشوف على يلديم. الديم قام بزبزتم 50 سنة. متىش أنا رئيس إسرائيل في أمريكا خبر مسعدة في أتيك في مزفدة. زي خيم زي بعزة يتر توف من أدولف ناريوم. אז נאסר חושב שבעזה יותר טוב מתל אביב, ולמרות הכל, יש שמחת מונדיאל ברחוב הפלסטיני. אין פוליטיקה בכדורגל? אין פוליטיקה. במונדיאל הקודם, בימי ערפאת, זה היה נראה אחרת. היום תחת שלטון החמאס, על סף מלחמת אזרחים, כשהילדים כבר לא מתרגשים מהשוטר הפלסטיני שעובר ברחוב, הכדורגל הוא תחנת רענון בדרך ארוכה, שעדיין ניצבת בפני הפלסטינים.